באנו לכאן לא בפעם הראשונה, זאת לא תהיה הפעם הראשונה שבה אזרחים ואזרחיות ביחד, שותפים, יהודים וערבים, קוראים להנהגה שלהם במסר, ויודעים יותר טוב מההנהגה שלהם מה צריך לעשות, ויודעים יותר טוב מההנהגה שלהם שאין תוחלת לאלימות ההדדית והבלתי נסבלת והבלתי נגמרת הזאת. אין לזה, זה לא יעזור, כי טרור אי אפשר לנצח באמצעים צבאיים, ואי אפשר באלימות להכניע מאבק נגד כיבוש. זה לא הלך אף פעם, וזה לא ילך ולא יצליח גם בפעם הזו. וכולנו יודעים את זה. ואנחנו גם יודעים שזה ייגמר. אנחנו חושבים שמוטב מוקדם מאשר מאוחר. אנחנו יודעים אבל שזה ייגמר, וזה ייגמר בהפסקת אש. ואנחנו יודעים עוד דבר, שזה לא ייגמר, וזה ימשיך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אם לא נדע לצאת מהמצב הזה לפתרון אמיתי של פיוס, שלום וסיום הכיבוש. המצב הנוכחי, ציינו כאן קודם שהיוזמה לאירוע הזה לא הייתה בימים האחרונים. אנחנו עומדים כאן מול מציאות באמת קשה, כולנו סובלים ממנה. אבל המצב הזה לא התחיל בימים האחרונים. אנחנו אחרי שלושה שבועות של הידרדרות עם דאגה וכאב לב של כולנו בכל רחבי ישראל, עם מעשי אלימות קשים, חטיפה, רצח, גזענות, שריפה של ילד, וגזענות שמתפשטת ברחובות, וזה נראה כאילו היא יוצאת משליטה. אנחנו מקשיבים כאן הרבה שנים למנהיגים שלנו. אנחנו יודעים שבשני הצדדים אזרחיות ואזרחים שבועים בידיים של קיצונים שמובילים אותם ומכוונים הלכי רוח בניגוד למה שרוב העם רוצה, בניגוד למה שרובנו רוצים ברחובות ובבתים ובערים. אנחנו רוצים לחיות כאן ביחד, אנחנו יודעים שאפשר, אנחנו מכירים את זה, ואתם כאן, כפר סבא, טירה, מכירים את המציאות הזאת אולי יותר טוב אפילו מאיתנו בתל אביב ובמקומות אחרים. באנו לכאן לחזק אתכם ולהתחזק בעצמנו מהמציאות שקיימת כאן, והיא קשה בימים האלה, ולא קל להביא לכאן כל כך הרבה אנשים בימים האלה כדי להגיד אנחנו מבקשים די, אנחנו לא רוצים יותר אלימות, אנחנו רוצים שלום, פיוס ואחווה. תודה רבה.